ما تعشى ما بقدر عليك ما تعشى נעבור לגזר? בבקשה, בבקשה. במנה הבאה אנחנו... לקישור של תומך. לקישור של תומך. וואו. שעה חשוב. והביא לנו את השום. במנתות. של תומך. ויש לנו שם את הסלקים והקולורבים. אליך, חנוך. היום אני עובד במטבח. אה. אני קוטם את הראש של הפסוליה. אה. ראשון דגילה זה איה, זול זול. וגם שהוא לא יפה פסול. אני פשוט שלה... אני שמחה שאיפה שאני נמצאת בחיים יכולים להיות לי חברים בגיל הזה. גם בגיל הזה, וגם בגיל הזה. וגם בכל הזה, שפגשתי את כולכם, כל אחד ואחד ואחד מכם, לחיינו.
שמתפתף. I'm alone.